טוב, תודה שהזמנתם אותי. אני מאוד מאוד מתרגש להיות כאן. כל הדבר הזה, כל המקום המדהים הזה, לפני כמה חודשים לא היה קיים בכלל. אנחנו מגיעים לכאן, אנחנו רואים מקום כל כך יפה, ואיזה כיף להיות פה, אבל צריך להבין את כל מה שעבר מאחורי. מאחורי המרכז הזה הושקעו המון זמן ומחשבה, באמת ימים כלילות עבדו על זה גם דליה וגם מירי וגם מאיה וגם ירון ואמנון ומנכ"ל העירייה, וכולם היו שותפים, ויש פה חברי מועצה. אני יכול להגיד לכם, הנושא הזה פשוט היה כל כך לגיטימי שקיבלנו תמיכה מבאמת כמעט כל חברי המועצה שבאו ושמו יד ותמיד היו ביד ותמיד עזרו לקדם, נמצא כולם, והיה לנו כל כך כיף לבוא ולקדם את זה כי זה היה כל כך לגיטימי. אז באמת קיבל תמיכה אדירה, וגם כמובן ציבורית שנמצאים פה כל כך הרבה אנשים שכל מי שנמצא כאן יש לו יד בדבר הזה. זאת אומרת, והדבר האחרון זה באמת אוכלוסיית הצעירים שתוכל לבוא ולקבל סוף סוף שירות מהעירייה, ושיהיה לה מקום פיזי שהיא תוכל להיות בה, וזה פשוט באמת דבר מדהים, ואנחנו נראה את זה מתגלגל ומתגלגל. באמת אנחנו לא רוצים רק להבטיח את הדברים, אנחנו באמת רוצים גם לקיים, ועל זה שאנחנו נוכחים כאן ועשינו את תקיעת המזוזה ואנחנו יכולים להיות כאן באופן פיזי, זה מאוד מאוד חשוב. רועי, גם תודה לך על כל החזון ועל מה שדאגת בשנים האחרונות קצת לפמפם לנו את תחום הצעירים פה ברמת גן. אז באמת זה מה שיש לי להגיד, המון תודה לכולם, ואני מקווה שהמקום הזה יצמח ויהיה באמת יתד נוספת לצעירים פה בעיר שישארו כאן. תודה רבה.